שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם, שוב גם יגאל סמטויס במשלוח חדש הגיע. נכון, אני בקושי הספקתי להתחיל עם המשלוח הקודם, אבל מה לעשות, אני מזמין די הרבה דמויות מה שנקרא. אז אני רוצה לעבור טיפה על הדברים שיש לנו כאן, ויש פה דברים ממש מגניבים, אני מתלבט ממה להתחיל. אז יש פה כמה דברים שלא הייתי קונה בדרך כלל, אלא אם כן הם היו במבצע מטורף, כמו שהפעם למשל הפלייסט של הדסטר עלה לאיזה $5, משהו ממש מצחיק, אז קניתי. פה אתם יכולים לראות שקיבלתי את הגרזן של ריק מ-Walking Dead, זה רפליקה ממש מגניבה. יש לנו לוגו לאוטו של בטמן, יש לנו את סופ מ-Call of Duty, אחת הדמויות האהובות עליי שם. יש לנו כאן את הקומיוניקטור של סטאר טרק, שזה מגניב. שתי מיני משינס כאלה של סטאר וורס, אוקיי, המילניום פלקון והדיסטרויר, כאלה שהם סוג של הלשלת רחוק כזה, בקטנה. כמעט ולא מזמין פופים, אבל פופ כזה הייתי חייב, קפטן אמריקה בזהב. יש לי תחושה שהוא לא ישרוד את, את ה-Infinity Wars, אז אחלה להחזיק אותו ככה. יש לנו את פרינס הקים, אחד הסרטים האהובים עליה ביותר, בא לאמריקה. קצת סטאר טרק, יש לנו כאן את קפטן קרק ואת ז'אן לוק פיקארד, שזה מגניב. סטאר וורס, אנחנו יכולים לראות כמה דמויות מהסרט סולו. אוקיי, התאורה פה קצת מציקה לנו. דמויות של מייפקס, בטמן וסייבורג, מדהימים, פשוט מדהימים חברים, וואו. יש לנו ג'אגנאט ענק וכבד במיוחד של מרוול סלקט. ויש לנו את ה-10 שנים למרוול סטודיוס, יש לי עוד גרסה של אולטרון עכשיו, וגרסה קלאסית של דוקטור אוקטופוס, חברים שזה מגניב. עוד של מרוול לג'נדס, יש לנו כאן את וולברין עם האופנוע, אמרתי לכם שיהיה לי גם את הדמות הזאת. יש לנו את הלוחמים של איים, כן, בכמה גרסאות, ממש צריך להתלבט איך לשים אותם כי הם מגניבים מאוד. ושלשה מגניבה של טאנוס איירון מן ודוקטור סטרנג', נראים פצצה. רחפן קטן וחמוד של המילניום פלקון, כן, הוא תכלס ברובו עשוי מקלקר, ועדיין זה נראה די יפה. הדבר הזה, חבר'ה, זה כמו הוט טויז ב-6 אינץ'. אנחנו מדברים על הדמות של השריון איגור המטורף שראינו בהאוס פארטי פרוטוקול. הוא פשוט מדהים, חברים. כאילו, אם נפתח את החלון, אני מת לזכור אותו, תראו איך הדבר הזה נראה. הזוי. אני מאוד אוהב את הפופ רייד. מגניב, יש לי פה את מייקל נייט עם הקיט עם המכונית. וואו, טוב שהוציאו את זה. וכמה מכוניות. דבר ראשון, את האמת עשיתי קצת טעות, לא התכוונתי להזמין מודלים, הייתי בטוח שזה כבר מוכן. אבל זה לפחות צבוע, יהיה מגניב להרכיב את זה ביחד. את המכונית, הדלוריאן, כפי שהיא נראתה בסרט השלישי. אוקיי, כולם אליה באבק. ואת הבט מיסל, שני הדברים האלה הם להרכבה. לא אמור להיות משהו מאוד מאוד מסובך. גרסה של הדלוריאן כפי שהופיע בהתחלה, עם אפילו כפתור שמדליק אותה, זה די מגניב. ושלוש מכוניות ביחד של 1/24, מטל דייקאסט, מתכת. אחד זה האקטו 1 מגוסטבאסטרס, ושתי מכוניות של בטמן. את המכונית הזאתי בכלל אף פעם לא היה לי, סוף סוף הסקתי אותה. ואת הטמבלר אמנם היה לי אותו, אבל בגרסה או של מייפקס או גרסה פלסטיק כזאת פשוטה. עכשיו יש לי את כל המכוניות תכלס של בטמן ביחד של 1/24 בדייקאסט. בקיצור, חבר'ה, משלוח מדהים, אנחנו מחכים פה. אני אשמח לשמוע בתגובות מה אתם רוצים שיזכור קודם. אני יודע שיש עוד לזכור את המשלוח הקודם, אבל כן, יש לי הרבה עבודה. והנה החתול. אז חברים, תרשמו בתגובות מה אתם אוהבים. להירשם לערוץ בבקשה, ככה תדעו שאני מוציא סקירות חדשות. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויס. תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי ביי.